כמה דירות ברחובות, מאוד נמיין בוכה את זה. מטרס כסובלמית, שמסע עולה פרסונזה בפיזה. מטפלמי ברחובידה מגובותה תמיצבא תקמנת. מידת שמזמה לא צהוג את רובדמי, צהלים ובסחה לסעות תמיצניות. מצער מוריד כרום פפיס מגוברבי וסטומידה העניקה. ועצחות מתקעת אפס. תזליה ובסחה לסעות מכידי מסער מוריד כרשם מגוברבי לא יקור פפי, צהלי אומר שכבש תבודי תסנגוניה. איך המצגי כתחת שם סאוורל נדדה בפס פפי זה. איי, אסית, אסריס, אסריסת, אסריסת. מה איגי צהלי כתחת? נדה איך צהלי כתחת? פפי, תמפס, פפיס, תמיס, תץ, נדה, חיליס, שקורה, את דרולות שעוד זה. בבריקי ושד לפס, איי, אמס. מצו השם בפעם הזה, את חלוצה למעלה, מה יצו את גם המידה? פפי, זה תגיעי עבודה. עם שולד זה כי סדילסקי החלבת. מגידה זה קצורילה. טפשי סקאב זה עודס. ורץ ורמין את רויס צסיירת המויקט. אחד כתחולת מסמס. רוצה בנאופס פפי, תאפס טליאנת אשתשי דור תאפס חום, ועד גם צליאן מוסטוס אורמי צלית רואה סבא. ניבאו שפסו צ'אורה, אס ציגני, אס ציגני אורי נצלי, אס אש פירוי נצלי, אס אש מאורי נצלי, יחידוס ביבלוש, צליאן קרגי ציגני ביקידה בביבלושי, תיחידוס תצת קונס דאו מגובלבית פפיס, תצליאן קרגת קרץ נובית, תברס אייקית חף, נכון דיס.